התוכנית משודרת בחסות אייר קנדה, טיסה בסוויט הפרטית על מיטה שטוחה. אייר קנדה. ביום היא רבנית ירושלמית ואם לחמישה ילדים, אבל בלילה אין לה אלוהים. לא מאמינה באלוהים. לא. מחר הפנים האמיתיות של החיים הכפולים, איך חיים במאה שערים ביום וקוראים את תל אביב בלילה. אין אלוהים, הוא לא קיים, וכמה שתברכי זה ירדוף אחרייך. הפנים האמיתיות של החיים הכפולים בחברה החרדית, מחר אחרי החדשות. Look what I put my hair through. Monday it's straight, Wednesday it's curly. Over time I'm left with split ends, but I found this. סדרת לחות מוגברת של פנטן, המסייעת בשיקום של מראה קצוות מפוצלים וגם בהגנה מתמשכת על קצוות השיער. With Pantene, my hair tips look healthy week after week. סדרת לחות מוגברת של פנטן. תינוקות שונים ישנים בתנוחות שונות, אבל כולם זקוקים לשינה שווה זהב. לכן לפמפרס אקטיב בייבי יש שכבת קוויק לוק, הסופגת את הנוזלים ונועלת אותם בתוך החיתול להגנה מפני דליפות עד 12 שעות. לבוקר שמח יותר. ידיעות אחרונות בדק ומצא. האימהות בחרו. חיתולי פמפרס אקטיב בייבי במקום הראשון מבין החיתולים שנבדקו. שנה טובה. לפי מה שאומרים, אני לא אמורה להתקרב לאחרים בזמן המחזור, אבל למה הכוונה? להתקרב ככה? או ככה. ב-Always יש טכנולוגיית אקטיפלס ייחודית שמנטרלת ריחות ולא רק מסווה אותם. אז לגבי מה שאומרים, תשכחו מזה. Always, מנטרלת ריחות ולא רק מסווה אותם. גם ביום, גם בלילה. הקשיבו, הקשיבו. אם גם אתם סובלים מלקות ראייה, אבל אינכם רוצים להחמיץ את מהדורות החדשות המרכזיות בערוצים 10 ו-2, לרשות השנייה יש חדשות בשבילכם. שירות כל החדשות. עם הופעת הסמל הזה, תוכלו ללחוץ על השלט ולשמוע את כל מה שקשה לכם לראות. פרטים במוקד השירות, כוכבית 9524, ובאתר הרשות השנייה. מוגש כשירות מטעם הרשות השנייה לטלוויזיה ולרדיו. כשסגרו איתי על עונה חדשה של מה נסגר, שאלתי, סגור? אמרו, סגור. סגור, סגור, שאלתי? אמרו, אם לא נסגר. ערוץ 10, אתה יודע. אז על המקום סגרתי איתם. עידו נתן, חוזר לערוץ 10. התגעגעתם? מה נסגר איתכם? מה נסגר עם עידו נתן, בקרוב, בערוץ 10. סגרנו? לילה טוב, הנה כמה מהנושאים שנעסוק בהם אחר בבוקר. עלייתו ונפילתו של שי אגסי. האם להיות פליט ריאליטי יכול לקדם את העסקים? מירית רחמים ופרידה אכט על איך ממנפים את ההצלחה. בטיסה ענינה לחול. אילו חברות מגישות את המנות הטובות ביותר. וגם מחר נטפל בבעיות שלכם בקו הידידות עם אנשי הקרן לידידות. להתראות.